היום השיעור יעסוק בנושא לצערנו שהוא אקטואלי לזמנים הללו. הנושא הוא בעקבות החוק שהתקבל בארצות הברית על נישואים חד מיניים. זה אומר שגבר נושא גבר, אישה נושא אישה, ולצערנו פסע הדבר הזה גם במחוזות ארץ ישראל, מדינת ישראל, וגם אצל יהודים, ולצערנו בזמן האחרון שמענו שאפילו אצל אנשים דתיים מגיע הדבר הזה, והיה באחד מרשתות התקשורת עימות בין יהודי אורתודוקסי, שאולי הוא גם רב נחשב, לבין אישה שהיא כזאת, והיא אמרה לו איפה זה כתוב בתורה שאסור להיות כזה, והוא לא ידע תשובה, והם חגגו על זה, הנה לא כתוב, בסדר, גבר עם גבר אולי יש בעיה, אולי הם אומרים, כן, ודאי שיש בעיה, אבל איפה כתוב שאישה עם אישה? וככה הם הלכו ודיברו על זה ועשו תררם ובלגן. אנחנו נבוא ונבחח בעזרת השם כשנלמד מהמקורות כמה חמור האיסור הזה וכמה חז"ל דיברו על הדבר הזה וכמה כל אדם צריך להיזהר ולהישמר ולשמור את כל בני ביתו מהדברים הללו. כשאנחנו מדברים על המושג הזה של נישואים חד מיניים, זה לאו דווקא נישואים שרשומים בבנק על אותו מספר חשבון, פתחו תיק, לא ברבנות, בגיהנם, לא יודע איפה שהם עושים את זה, ושמה הם כותבים או חותמים על חוזה שהם נישואים אחד לשני, אלא עצם זה שבן אדם עושה את המעשים האלו של גבר עם גבר או אישה עם אישה, זה דברים שהתורה פוסלת אותם ורודפת אותם ויוצאת עליהם בכל תוקף. אנחנו בעזרת השם נלמד את הפסוקים ואת המקורות שהתורה דיברה עליהם, וכשאנחנו נדבר עליהם אנחנו בעזרת השם נביא אותם עם המקורות שלהם, כדי שכל אחד, כל מי שירצה, להסתכל בהם וללמוד ולראות בפנים את החומרה שלהם יוכל. התורה בספר ויקרא פרק י"ח פסוק ג', פרק 18 פסוק שלישי, כותבת שבורא עולם אומר למשה רבנו, תזהיר את עם ישראל, ושעם ישראל ייזהרו שלא יעשו, וזה לשון התורה, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. זה הפסוק בויקרא, פרק 18, פסוק שלישי. המדרש, יותר נכון, תורת כהנים, פרשת אחרי, פרשה ח', הלכה ח', שואל, מה היו עושים אנשי מצרים ואנשי כנען, שכל כך התורה באה ומזהירה, אל תעשו כמו שהם עשו? מה התורה מתכוונת? הם היו אוכלים, מה אסור לנו לאכול? הם היו שותים, אסור לנו לאכול או לשתות? הם היו נוטעים באדמה נטיעות, בונים בניינים, אסור לנו לעשות את הדברים האלה? מה התורה מתכוונת שאומרת כמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ כנען לא תעשו? אומרים חז"ל הקדושים, מה היו עושים אנשי מצרים ואנשי כנען? שימו לב, איש נושא איש, איש הולך עם איש, ואישה נושאת אישה. איש נושא איש ואישה נושאת אישה. זה מה שהתורה באה ואומרת, אנחנו בתור בנים של אלוקים, בתור העם הנבחר, מצווים להיפרש ולהיבדל מכל דבר. גם אומות העולם, יש בה פסקים שאומרים שגם הם בכלל הדבר הזה, כיוון שזה אין בזה קשר של בניית העולם. אנחנו לא נדבר על זה, על אומות העולם, לא אכפת לנו מהם, אכפת לנו מעם ישראל. הסמג, שזה ספר מצוות גדול של אחד מגדולי הראשונים, בלווין, סימן קכ"ו, פסק את זה, והרמב״ם ביד החזקה, בפרק כ"א מהלכות איסורי ביה הלכה ח', הוא כותב, נשים המסוללות זו בזו. מסוללות זה המעשה הזה, שאישה עם אישה, כשהיא איתה ביחד חוטאת, אומר הרמב״ם, נשים המסוללות זו בזו אסור, וממעשה מצרים הוא שהוזהרנו עליו שנאמר, כמעשה ארץ מצרים לא תעשו.
ואמרו חכמים מה היו עושים איש נושא איש ואישה נושאת אישה, וככה פסק גם הטור באבן העזר סימן כף סעיף ב' ומרן בשולחן ערוך, שזה ספר הספרים שכל העם היהודי הולך אחריו, באבן העזר סימן כף סעיף ב' כותב נשים המסוללות שמשחקות אחת עם השנייה בעניינים האלה, זו בזו אסור כמעשר את מצרים שהוזהרנו עליו, וראוי להקותם מכת מרדות, הועיל ועשו איסור. ויש לאיש להקפיד על אשתו מדבר זה, ומונע הנשים הידועות בכך מלהיכנס לה ומלצאת היא אליהם. זאת אומרת, אם אדם יש לו חשש על אשתו או כל דבר אחר, הוא חייב למנוע ולשמור את אשתו שלא תעשה את זה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהתורה דיברה באופן ברור גם על הנקודה הזאת, שלא רק שגבר עם גבר אסור, שזה ודאי מפורש בתורה בספר ויקרא פרק 18 פסוק 22, ואת זכר לא תשכב משכבי אישה תועבה היא, שזה דבר שהתורה מזהירה עליו שזה דבר של תועבה, אלא אותו דבר גם על אישה. התורה מזהירה שלא לעשות כמעשה ארץ מצרים, שזה אומר אישה עם אישה או איש עם איש. יש לצערנו ארגונים שהם קוראים לעצמם, האנשים האלה שאני אפילו לא רוצה להגיד את השם שלהם, דתיים. כששואלים אותם איך יכול להיות שאתם דתיים, אז אחד מהטענות, כמו שיש אנשים דתיים שמדברים לשון הרע, כמו שיש אנשים דתיים שכל אחד עושה מה ש... בסדר, הוא משתדל, הוא צריך להתחזק, אז גם אנחנו ככה. יש הבדל עצום ושונה לחלוטין ממה שיש בן אדם שהוא דתי, ואומנם הוא לפעמים מדבר לשון רע, מזלזל במצוות לפעמים, לא מתפלל במניין או כדומה, לבין הדבר הזה. ההבדל הוא שכשהם באים ועושים את זה בתור פורום גדול, זה אומר, יש בן אדם שהוא חוטא בביתו, דבר לשון הרע, הוא יודע שהוא צריך להתחזק, הוא יודע שהוא עובר עליו דאורייתא אסור, הוא יקבל על זה עונש, הוא יקבל על זה גיהנום, אבל הוא אומר, אין מה לעשות, אין מה לעשות, בסדר, הבחירה לא נתלה מידי החוטאים. כשבורא עולם ברא את העולם, הוא עשה אותו על תקן של בחירה, והבחירה לא נתלה מידי החוטאים, מי שרוצה לחטוא, יחטא ויקבל את עונשו בעולם הזה, בעולם הבא, לפי חשבונות שמיים. אבל אותם האנשים שעושים מהדבר הזה, פרסומת בראש כל חוצות, כן, יש אנשים סוטים כאלה, דתיים, ותקבלו את זה, והם רוצים להכניס את זה לתוך הציבור, ולקבל את זה באהבה, והם צועקים בטענה המתולעה, ומסלפים את התורה במשפט ואהבת לרעך כמוך, שהם קוראים לתינופת הזאת, ואהבת לרעך כמוך, שזה הציווי של התורה, הגועל נפש של המחשבה המטורפת שלהם, המחשבה החולה שלהם, הם מנסים להכניס לספר הספרים התנך, בספר הספרים התורה הקדושה שבורא העולם ברא את העולם וציווה והזהיר על זה, הם מנסים לקחת את זה לתינופת ולמחוזות הנשברים והמתונפים שלהם. הדבר הזה צריך להוקיע אותו לאין כל. הטירוף הזה שאוחז לצערנו בגלל הבלבול, בגלל שאין אנשים שחזקים לעמוד בפרץ וגיבורים לעמוד בפרץ דוחים את הגזרות, אז כל בן אדם שבאים ושואלים אותו על הדבר הזה, הוא קצת מנסה להתייפייף, מנסה לדבר. אנחנו צריכים לדעת בבירור, דעת התורה, שהדברים האלה אסורים בהחלט. כל הבלבול הזה, כל השינויי מינים, כל הדברים האלה הם לא מקובלים על פי התורה. אתה רוצה לחטוא, כמו שיש חילוני שמחלל שבת, שאוכל ביום כיפור, יש כאלה אוכלים חזיר, יש כאלה אפילו לא עושים ברית מילה, אין בעיה, אתה רוצה לחטוא, תחטא, אבל אל תגיד שאתה בשם הדת, שאתה יכול להישאר דתי. במיוחד כשאתה מקים ארגון כזה, כמו למשל אם היה ארגון, ארגון מספרי לשון הרע דתיים, ארגון אוכלי חזיר דתיים, ארגון מחללי ברית, לא עושים ברית מילה דתיים, מה כולם היו אומרים? זה אבסורד. אם אתה דתי, אתה שומר את מצוות התורה, אם אתה לא דתי, לא, אני שומר את הכל חוץ מזה. אדם שאומר ששומר את כל מצוות התורה חוץ מזה, הוא מומר. מומר לדבר אחד. זה אומר, הדין שלו, כמו מומר שמפורש בהלכה, שלא מתייחסים אליו כל כך כמו יהודי. הדין שלו שהוא נשאר יהודי, חייב עדיין בכל המצוות. אבל אנחנו, ביחס אליו, לא מתייחסים אליו כל כך בדרגה
עליונה כמו כל יהודי אחר. למה? כי אתה אומר, בזה אני לא יהודי. אז אם אתה לא יהודי, אז יש נקודות שאפשר למצוא בך שאתה לא יהודי, אז בבקשה, הדרגה שלך לא שווה ליהודי אחר שהוא בהכל שווה ליהודי. הדבר הזה שנפסק להלכה בפוסקים בספר השולחן ערוך, בטור, בתורה כבר, שהתורה ציוותה על זה בציווי לא לעשות כמעשה ארץ מצרים או כמעשה ארץ כנען, אנחנו רואים דבר נוסף בתורה, שהתורה אומרת שאתה, עם ישראל, אתם עכשיו באים ונכנסים לארץ ישראל. וכשאתם נכנסים לארץ ישראל, אני לא רוצה, ככה אומר הקדוש ברוך הוא, שחס ושלום, אתם תהיו כמו אומות העולם. זה אומר, כמו שהגויים, אומות העולם, שבע אומות שהיו פה בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא בא וסילק אותם. סילק אותם. כי ארץ ישראל היא קדושה. אומרת התורה, אני לא רוצה חס ושלום שגם אתם תצטרכו להסתלק מארץ ישראל. בסוף כל הפרשה בויקרא פרק 18 שמדברת על כל התועבות האלה, אומרת התורה בפרק 18 פסוק 27, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם ותטמא הארץ, ובפסוק הבא פסוק 28, ולא תקי הארץ אתכם בטמאיכם אותה כאשר גא את הגוי אשר לפניכם. זאת אומרת התורה אומרת, תיזהרו שהארץ לא תקיא אתכם, ארץ ישראל יש בה קדושה, זה ארץ שאבותינו היו בה, אברהם, יצחק, יעקב, דוד המלך, כל האבותינו, כל הקדושים שכל העם היהודי בנוי על פי המשך המורשת שלהם, בנויים על ארץ ישראל, על תורת ישראל. אומרת התורה, אני לא רוצה שאתם תגיעו חלילה למצב הזה. ולא תקיא הארץ אתכם. מתי מקיאים? בן אדם כשהוא טועה משהו מגעיל, בן אדם שהוא טועה משהו שהוא לא בסדר, אז הוא דוחה. הגוף אוטומטית יש לו אינסטינקט, הוא דוחה את זה. ארץ ישראל יש לה את האינסטינקט הזה. היא לא יכולה לגדל בעוברי עבירה. היא לא יכולה לתמוך בעובדי עבירה. לכן לצערנו אם נשים לב, יש ירידה גדולה מהארץ. אנשים מפחדים כל כך לגור בארץ. הרבה פעמים יש אנשים שאפילו מעדיפים את חוץ לארץ, אומרים נלך לשוודיה, נלך לזה, נלך לזה. למה? כי הם אומרים, ארץ ישראל היא לא הארץ ישראל האידיאלית. זה טעות. ארץ ישראל היא כן ארץ ישראל האידיאלית. רק אלו שיושבים בארץ ישראל, הם גורמים שארץ ישראל תקי. ארץ ישראל כביכול תפלוט, אני לא רוצה שתגורו. ובמיוחד אם עושים את המצעדים האלה למיניהם, שחוטאים ומחטיאים את הרבים. שעל ידי הדבר הזה נותנים לגיטימציה, נותנים כוח, שכן, אנחנו כיהודים מכירים בתינופת הזאת. אנחנו מכריזים נגד רצון השם, וחובה עלינו למחות. ולכן, כל אחד ואחד מהשומעים את השיעור הזה, שרוצה להשתתף למחאה הזאת, יפרסם את השיעור הזה, יעשה כל אשר לאל ידו. לא רק כוחות התומה מחפשים שותפים. גם אנחנו בכוחות הקדושה, מחפשים שותפים לפרסם את הדבר הזה. הם גאים בתרבות יוון, בתרבות של תינופת, בתרבות חולה. אנחנו גאים בתורת השם. הם חושבים שעל ידי הפרסום ועל ידי הרשת ועל ידי המדיה החברתית הם יצליחו. ואנחנו נקיים ויגזול את החנית מיד המצרי. את אותם כלים שהם משתמשים בהם, אנחנו נשתמש בהם להפיץ תורה, להפיץ קדושה ולהילחם בכל דבר שאין התורה מאשרת אותו, ושהתורה מתנגדת אליו, שבורא העולם שברא אותם ונותן להם חיים, גם באותם שניות שהם חוטאים, בוכה ומצטער על הדבר הזה שהם עושים. בואו כולנו נצטרף לפרסם את השיעור הזה, ולפרסם את הדברים האלה, ובכלל כל דברי התורה, והקדוש ברוך הוא ישפיע שפע ממרומים, ברוחניות וגשמיות על כל עם ישראל, להשיב לב בנים על אבותם, שישובו בתשובה שלמה, והתקרבו כולם לאורה של תורה ויראו כמה מתיקות יש בתורה, כמה אור שיש בתורה, ולא יחפשו כל מיני דברים מטונפים שהגיעו מהגויים, שהגיעו מאומת העולם, ועל ידי זה כולנו ביחד נזכה במהרה, באחדות שלמה, באהבה, בשמחה, לביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן ואמן.